Мне нравится юмор Леора Шлайна. Это скорее даже не юмор. Это сарказм по отношению к тем, кто сегодня правит Израилем. Знаете, может быть, кто-то скажет, ты просто хочешь схватить кусок его популярности, да? Если я скажу, что это неправда, мне не поверят. И правильно сделаю. В какой-то мере это так, но это не главная причина. Знаете, прежде всего мне хочется, чтобы о передачах Леора знали русскоязычные израильтяне. Вот поэтому я и перевожу это на русский язык. Я думаю, что, возможно, это нам поможет сделать правильный выбор в будущем. И, наконец, стать настоящими израильтянами, да? Я, знаете, спросил Леора, а он-то согласен с этим? А он не ответил. Вот. Но я буду продолжать, значит, молчит, значит, согласен. Молчание – знак согласия. שאלה. איפה אלוקים היה בשבעה בשמחת תורה? אתם מבינים? יש הרבה גורמים שאפשר וצריך לשאול איפה הם היו בשבעה באוקטובר. צה"ל, הממשלה, ערוץ 14, אבל ינון מגל, הוא רוצה לדעת איפה אלוהים היה. זה מאוד מעסיק אותו. אני מרגיש שקרה לנו משהו שהשם כעס עלינו מאוד, והניש אותנו. ראיתי איזה רב ששאלו אותו איפה השם היה בשבעה באוקטובר, והוא אמר, השם לא היה איפה שלא רצו אותו. יפה. יפה שב-2023 אלוהים לא כופה את עצמו ומבין שצריך הסכמה. זה הרבה יותר ממה שאפשר להגיד על כמה מהמאמינים שלו. מצד שני, אלוהים לא היה איפה שלא רצו אותו, אז מה הוא עושה בספרי לימוד של ילדים חילונים, ובמטבחים בבסיסים צבאיים, ובחתונות בין זוגות אוהבים, ובפסח בבתי חולים, ובקצה שלה... מה הוא עושה שם? ינון מגל רוצה לדעת איפה אלוהים היה ב7 באוקטובר, כי הוא מנסה להסיט את האחריות על הטבח הנורא מנתניהו. עד עכשיו הוא הפיל את התיק על הרמטכ"ל, על שר הביטחון, על ראש שב"כ, כל מי שמתחת לנתניהו. עכשיו הוא עבר למי שמעל נתניהו, או באותה קומה. אז הוא לא הסתפק, מגל, בתשובה של רב אחד, ופנה לקבל חוות דעת שנייה, והפעם הוא שאל רב באופן אישי. אתם יודעים, כמו שעושים בערוץ חדשות. תגיד, חבר הכנסת אייכלר, הרב אייכלר, איפה אלוקים היה בשבעה בשמחת תורה? אני יודע. מאחורי דוכן הלימונדה, ליד הדייג עם היד קרס. לא, זה אפי. אני שוב מתבלבל בין אלוהים לאפי. פשוט שניהם דמויות פיקטיביות מסדרת ספרים פופולרית שאף פעם לא מוצאים כשצריך אותה. ינון מגל שואל, איפה היה אלוהים? סליחה, אלוקים. הוא שינה אות אחת בשם שלו כי הוא מתחבא עכשיו. הוא שומר על זהות בדויה. הוא בתוכנית להגנת אלים. ינון מגל שואל את חבר הכנסת ישראל אייכלר איפה היה אלוקים, ואני יודע מה כולכם רוצים עכשיו, לדעת מה התשובה, נכון? הנה התשובה. תגיד, חבר הכנסת אייכלר, הרב אייכלר, איפה אלוקים היה בשבעה בשמחת תורה? אוקיי, כבר התחלה לא טובה. זה התחלה של מישהו שלא יודע. לא נראה לי שהוא יודע, ינון. אבל בוא נראה איך הוא יצא מזה. השם היה, הווה ויהיה, בכל רגע נתון ובכל מצב. אין מצב. השם היה ב7 באוקטובר בבארי ובפסטיבל נובה ובכפר עזה ולא עשה כלום? לא הבנתי. לבדוק שאנחנו לא אוכלים שרימפס הוא בודק, לוודא שאנחנו חותכים נייר טואלט לריבועים לפני כניסת השבת הוא מוודא, אבל טבח נורא בעם שהוא בחר מכל העמים הוא לא מונע? אז מה הסידור שלנו איתו? ולמה אנחנו משלמים לאנשים כמו ישראל אייכלר כל השנים האלה? תסביר את עצמך, אייכלר, אתה חייב להסביר. ברור פה שני דברים. א', שומר ישראל, שמו שארית ישראל ועל יובד ישראל. איבדתי אותך, ישראל. זה לא הסבר. זה פיוט, זאת בקשה, זה השר השר השיר שמח של חסידות בלז, אבל זה לא הסבר. קיצור, א', לא שכנע אותי. מה, ב'? דבר שני, אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר, ואי אפשר להגיד שהשומרים לא שקדו. אבל הייתה סנוורים נוראיים. שב בשקד. מה אמרת פה? השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר? כלומר, עיר שאלוהים לא רוצה שישמרו עליה, אז אפילו חיילים שוקדים לא יעזרו? בוא, אייכלר, אני יודע לעשות את האחד ועוד אחד. אני כן למדתי ליבה. אתה בעצם אומר שאלוהים לא רצה לשמור על הקיבוצים? למה? כי הם שמאלנים? כי הם חילונים? כי הם לא שומרים שבת? אתה יודע מי לא שמר בשבת הזאת, 7 באוקטובר? הממשלה שלך. הממשלה שלך הפקירה את תושבי העוטף, והאלוהים שלך הפקיר אותם כי היו סנוורים? מה סנוור אותם? האור מהמדורה שביבי הכין מכל הערכות המודיעין שהגישו לו? התצפיתניות הבנות?
הרי בקושי הקשיבו להן. איך הסתנוורו מהן? איך? לא ראו אותן ממטר. ומה עם כל הישראלים המאמינים, שומרי המצוות שנפגעו באסון הנורא הזה? מה הם מבחינתך? נזק אגבי? מעשר? אייכלר, איפה אלוהים היה ב7 באוקטובר? מי ששואל איפה הוא היה, איפה הוא לא היה. זו לא שאלה בכלל. אם הח"כ לא יענה, שב שאל שואל. אייכלר מתחמק, אתם מבינים? קודם הוא ציטט פסוקים, ואחרי שהוא הסתבך עם הטיעונים הדתיים, הוא עבר לטריק הרגיל של פוליטיקאים. לא זאת השאלה. אל תשאלו איפה אלוהים היה ב7 באוקטובר. בכלל, עדיף שלא תשאלו איפה אלוהים היה באסונות גדולים בתולדות העם היהודי שמתחילים בשין. אז מה כן השאלה, אייכלר? מה כן השאלה? השאלה היא מה אנחנו צריכים ללמוד ומה אנחנו צריכים לעשות. אנחנו צריכים להרבות בחסד, להרבות באמונה, להרבות בקירוב היהודים, להחזיר אותם עטרה ליושנה. להחזיר עטרה ליושנה. זה מסביר למה הקואליציה של אייכלר החזירה לאופנה את הפוגרום. עוד דת? זה מה שאנחנו צריכים עכשיו? מה אתה, רופא שטעה בדיאגנוזה ורשם כדור שלא עבד, אז עכשיו הוא מעלה את המינון? עוד דת? אתה רושם לנו ממבו ג'מבו פורטה? ינון מגל שאל את ישראל אייכלר מיהדות התורה איפה אלוהים היה ב7 באוקטובר, ואייכלר ענה לו כאילו השותף של אלוהים לפשע שרוצה לספק לו אליבי משכנע, אבל לא לגמרי סגור על סיפור הכיסוי שלהם. אתה רוצה תשובה, ינון מגל, איפה אלוהים היה ב7 באוקטובר? אולי הוא היה ביישובי העוטף, אבל לא רצה לשמור עליהם. אולי הוא לא היה ביישובי העוטף, כי הוא לא היה רצוי שם. אולי הוא בדיוק נסע להשתלמות מקצועית יחד עם אללה ובודה. או שאולי, ינון, אלוהים לא היה שם כי הוא לא קיים. הוא לא היה ב7 באוקטובר כי הוא לא היה באף תאריך, בשום מקום, כי אין אותו. מה בכלל גרם לך מלכתחילה לחשוב שהוא קיים? Тут я сначала не понял, а что это этот молодой человек, который говорит? Оказывается, это Янон Магаль, где-то в молодости. Тогда он был журналистом. Это сейчас он стал пропагандистом Нетаньяху, а тогда он, значит, был просто журналистом. И вот что он тогда говорил об Боге. עליתי על האופנוע, נסעתי לגואה. רגע. אני מבין שזה סיפור שמשלב את גואה ונסיעה על אופנוע עם ינון מגל. אוקיי, אני מוכן. עליתי על האופנוע, נסעתי לגואה. התפרעתי ופגשתי את הקדוש ברוך הוא. וואלה? בדרך כלל כשאתה מתפרע אתה פוגש את הממונה במשרד על הטרדות מיניות. אבל אוקיי, תמשיך. תשמע, Здесь мне пришлось сделать перерыв и поковыряться в интернете. Дело в том, что переводить Леора Шлайна довольно трудно, потому что у него много намеков, игры слов. Вот. А я не очень-то в курсе израильской жизни, читал на иврите мало, ну, в основном новостей, и, в общем-то, не глубоко входил. А здесь мне пришлось разбираться, думаю, что это такое. Трудно было перевести. Начинается вот с этого, помните, когда он сказал «Валла», я так вот воспринял это, что это восклицание. Да, это восклицание, но одновременно это название газеты или издания какого-то «Валла». Я его вообще туда не входил. А Янон Магаль был тогда главным редактором этого издания, начальником. И одновременно депутатом Кнессета. И его обвинили в сексуальных домогательствах. Вот там ему пришлось потом отказаться от мандата депутата. И, по-моему, это дело прекратили. Я вот точно не разобрался. Вот сейчас читал, сидел на иврите, искал. Вот. Но вот этот шлейф за ним тянется, и Леор, он понимает, понимаете, я тоже его понимаю, он понимает, что как бы преступление не доказано, поэтому он просто намекает на него. А мне-то откуда знать, если я вообще первый раз слышу? Ну вот разобрался. Вот. Сам себя не похвалишь, никто не догадается. Поехали. תשמע, אני גיליתי שאני חולה באהבת השם. וואלה? שוב, בדרך כלל כשאתה מגלה שאתה חולה באהבה, מערבים גם את משאבי אנוש. אבל באמת, תמשיך, אני אפסיק להפריע. אם לא הייתי יודע מה זה סמים, לא הייתי יודע מה זה הקדוש ברוך הוא. אני חושב שבסמים כל אחד לוקח את זה למקום שהוא רוצה. יש בזה משהו שמאוד פותח אותך ומרחיב לך את הנשמה. אני גיליתי שכשניסיתי וישנתי, הייתי הולך, חולה באהבת השם. הייתי פשוט, זה באופן מיידי, ישר הייתי נהיה נורא יהודי. לא. אתה היית נהיה נורא מסומם. תגיד, זה לא נראה לך מוזר שאלוהים הוא חבילת פרינגלס מדברת שרוצה שתאכל ממנה? תחפשו ביוטיוב את הסרטון הזה עם ינון מגל. מאוחר יותר בהודו הוא גם עשה פטריות וחטף הזיה שהוא עיתונאי.
ינון מגל גילה את אלוהים בהודו, ולכן היום הוא והערוץ שלו רוצים שכולנו נתקרב לאלוהים. בינתיים הם רק מקרבים אותנו ללהיות הודו, מדינת עולם שלישי, למרות שאצלנו יש מערכת ביוב, אפשר לראות אותה כל ערב בערוץ 14. ינון מגל במצוקה. מאז שהוקמה ממשלת הימין על מלא של נתניהו, הפרוטקטור אוף ישראל, האיש שינון מגל כל כך מעריץ, הוא ישב מגל במשך 9 חודשים כמו מלך באימפריה העלובה שהוא ברא לעצמו בערוץ 14, וטינף את כל העולם בביטחון עצמי משוגע, ואז ברגע אחד הקונספציה קרסה, וכמו הרבה אנשים שאיבדו הכל, הוא מחפש עכשיו את אלוהים. יש הרבה גורמים שאפשר וצריך לשאול איפה הם היו ב7 באוקטובר. אלוהים הוא לא אחד מהם. אנחנו צריכים להפסיק לחכות שאלוהים יעזור לנו ולהתחיל להסתכל על המציאות בעיניים רציונליות, לא בעיניים אדומות עם אישונים מורחבים בהודו כמו ינון מגל. Говорят, что смех – это лучшее оружие. Я считаю, что именно это тот случай. Сегодня в Израиле, по-моему, Лиор Шлайн – это лучшее оружие против власти. Но для тех русскоязычных израильтян, кто хорошо понимает иврит, или может понимать, читая субтитры, там везде есть субтитры, лучше я оставлю сноску там внизу. Вот, я думаю, что лучше всего, если вы посмотрите, если есть такая у вас возможность, то вы посмотрите это сами. Ну и я перед Лиором буду честен, то есть тех людей, кто может его понимать, я буду посылать вниз. Не будет у них необходимости приходить ко мне.